אני משוכנע שאנחנו נפתור את בעיית הדיור, נגדיל באופן משמעותי את היצע הדירות, ונאפשר נגישות לדירות במחיר מוזל, בהישג יד, לכלל אוכלוסיות ישראל. אנחנו בהחלט מכירים בכך שיש מצוקת דיור, וראש הממשלה דרך אגב שם על זה את האצבע מהיום הראשון של הממשלה, ואנחנו מטפלים בה. נהדר, עד שאנשים לא יצאו לרחוב לא עשיתם עם זה שום דבר, זה מה שמדהים הרי. של הציבור, אתה מבין את התסכול של רוב הישראלים שלא גומרים את החודש, את התסכול של דור שלם שלא יכול לקנות דירה, והם מסתכלים עליך. בוודאי שאני מבין, אני מבין אותם, אני לא רק מבין אותם, אני אומר, זו טענה שצריך לתת לה מענה אמיתי, לא מפוברק, לא סיסענה, שצריך לתת לה מענה אמיתי, לא מפוברק, לא סיסמאות. אז למה המחירים קופצים כמו משוגעים? חושבים שנתניהו באמת היה צריך שעון מעורר באוזן שידביקו לו כדי שיתעורר, אבל הוא התעורר ועכשיו הוא עושה את הרפורמות שהוא ניסה להעביר בתחילת הקדנציה. יש בעיה דיור, אבל הוא ממש עכשיו בהוגעים אלה פותר אותה. יש בעיה דיור, אבל הוא ממש עכשיו בהוגעים אלה פותר אותה. אזרחי ישראל, אנחנו מוכרחים לפתוח את הפלונטרים של השוק שאינם מספקים מספיק דירות. כי הדרך היחידה שאנחנו נוריד את המחירים לטווח ארוך זה פשוט לגרום לכך שיהיו הרבה יותר דירות במדינת ישראל. רפורמה במיסוי שנותנת תמריץ לאנשים שמחזיקים עשרות אלפי דירות במשרדים או ריקות, להניע אותם להכניס את הדירות הללו לשוק, זה ייתן פתרון מיידי להרבה מאוד צעירים, לסטודנטים, לזוגות צעירים. לכן אנחנו הולכים לנסות להעביר את זה עוד לפני הפגרה, ויהיו עוד צעדים. אני דיברתי היום עם שר האוצר ועם שר השיכון, עובדים יחד לפתרונות נוספים. להשאיר כמה הפתעות גם כן. אנחנו נפתור את מצוקת הדיור. רק אם אני הייתי שר אוצר, היו פה דירות, והיו פה מלחמות בקרטלים, והייתה תחרות בבנקים. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים. עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים. הגדלת ההיצע זה הדרך היחידה שאני מכיר באמת להוריד את המחיר. שר האוצר ושר השיכון עובדים על זה קשה מאוד, זה לוקח זמן. תראו איך שעובדים עלינו כבר לפי שיטה, אז בואו ונרים כוסית ושיר וכל תודה. יענו עם אשר נולד לחיות מעבודה. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בעולם. שלא יכול להתקל עליך, הם בצדק רוצים לקנות דירה במחיר סביר, ואני חושב שהם צודקים.